שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה להמשיך עם הגדרה מורחבת של פונקציות טריגונומטריות. בוא נראה מה היה בסרטון הקודם. בתור שלב א', אנחנו מגדירים את הפונקציות הטריגונומטריות בתוך משולש ישר זווית, ואז הזווית יכולה רק להיות זווית של משולש, מקסימום 90 מעלות, וזה היחס בין אורכים של צלעות. בתור שלב ב', הרחבנו את ההגדרה של פונקציות טריגונומטריות למעגל היחידה, כלומר סרטטנו מעגל ברדיוס של 1, ואמרנו שלכל נקודה על המעגל נסתכל, רגע נבחר באמת את, אוקיי, נסתכל לכל נקודה, נגיד יש לי כאן נקודה x פסיק y על המעגל, ויש לי זווית מציר x נגד כיוון השעון, ככה מגדירים את הזווית, עד לקו שמוביל אל הנקודה, אז הסינוס והקוסינוס של הזווית מוגדרים בהתאמה, הסינוס של הזווית מוגדר קורדינטת y של אותה נקודה, והקוסינוס של הזווית מוגדר כקורדינטת x, והטנגנס של הזווית מוגדר כהיחס בין קורדינטת y לקורדינטת x. וגם ראינו בכל מיני רביעים, יש לנו כאן רביע ראשון, שני, שלישי ורביעי, מה הסימן של הסינוס ומה הסימן של הקוסינוס ושל הטנגנס. עכשיו, במעגל היחידה, הזוויות מוגדרות מ-0 ועד 360 מעלות. עכשיו, אני רוצה להרחיב את ההרחבה נוספת, שלב ג', ולדבר על פונקציות טריגונומטריות מעבר לזוויות של 0 מעלות או 360 מעלות. ועכשיו אני גם רוצה לצייר את הפונקציות האלו בצורה חדשה. בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו כאן מערכת צירים. כאן זה ציר Y. שהוא בין מינוס 2, פה זה 0 ופה הוא ב-2, וכאן זה ציר x, שהוא מגיע במקרה שלנו עד 540, והוא מתחיל ממינוס 180, כלומר זה, וה-x שלנו הוא הזווית, אלפא, קראתי לה אלפא, אלפא שלנו במעלות יכולה להיות בציר הזה עד 540, ומתחילה אפילו במינוס 180, ופה אני מצייר את הפונקציות של סינוס וקוסינוס וטנגנס. ועכשיו צריך קצת להבין את הציורים האלו. בואו נתחיל עם פונקציית סינוס, שהיא הקו הכחול. מה אנחנו רואים פה? שכשאלפא שווה ל-0, הגובה של הסינוס הוא 0, וכשאלפא שווה 90, אז הסינוס שווה ל-1, כלומר, ציר ה-y אומר בעצם את הערך של הפונקציה, למה שווה הגובה של הפונקציה, ואנחנו רואים שב-90 מעלות הסינוס שווה ל-1. בואו נחזור רגע להגדרה הקודמת של מעגל היחידה, רק נראה שזה תואם. אם אנחנו אומרים שאנחנו מודדים פה את הזווית נגד כיוון השעון במעלות, אז בזווית 0 הסינוס זה קורדינטת y, כשהזווית היא 0 קורדינטת y היא 0, אז הסינוס הוא 0. כשהזווית היא 90 מעלות, קורדינטת y פה היא בדיוק 1, כי הרדיוס של העיגול שלנו הוא 1. אז הגובה פה של קורדינטת y הוא 1, ולפי הגדרה שסינוס אלפא שווה ל-y, אז כשאלפא שווה 90 מעלות, אנחנו רואים פה, אני אכתוב את זה רגע ככה, סינוס של 90 מעלות שווה ל-1. או למשל, מה שווה סינוס של 180 מעלות, פה עוד פעם y 0, הסינוס של 180 מעלות שווה ל-0. ובואו נמשיך עם זה, נמשיך. כאן אנחנו 270 מעלות, כי אני הולך פה 90 ועוד 90 ועוד 90, הגעתי פה ל-270 מעלות, והקורדינטת y שלי פה היא מינוס 1. הגובה כאן של הנקודה הוא מראשית הצירים, הוא מינוס 1. אז אנחנו אומרים שסינוס של 270 מעלות שווה למינוס 1. עכשיו בואו נראה את זה בציור השני. אנחנו אומרים שהסינוס זה הקו הכחול. ב-0 מעלות הסינוס שווה ל-0. ב-90 מעלות הסינוס שווה ל-1, ב-180 מעלות הסינוס שווה ל-0, וב-270 מעלות
הסינוס שווה למינוס 1, הגובה שלו הוא מינוס 1. אז אנחנו רואים שהגרף הזה מראה לנו למה שווה קורדינטת y לכל זווית אלפא עד 360 מעלות, אבל אנחנו גם רואים שהגרף הזה גם ממשיך הלאה. אז איך אנחנו ממשיכים אותו הלאה? אנחנו מגדירים שאם הזווית גדולה מ-360 או קטנה מ-0, אנחנו בעצם עושים את השארית שלה, או אתם יודעים מה, אפשר גם לראות את זה על מעגל היחידה. אם אני מסתובב פה, מסתובב, גומר 360 ורוצה להמשיך ולהסתובב, אז אני יכול להגיד כאילו, אני מתחיל מההתחלה. אני מתחיל להתחיל מההתחלה, 360 זה כמו 0, 370 זה כמו 10, נגיד 360 ועוד 90, 450, 450 זה כמו 90. אז אם אני אומר שמעבר ל-360, אני יכול לשמש מה שנקרא פונקציית שארית. נגיד 450, מהי השארית? שארית, דרך אגב שארית כותבים גם מודולו באנגלית, זה פונקציית מודולו. מהי השארית של 450 אחרי שאני מחלק אותו ב-360? אז אני אומר, זה נכנס פעם אחת, ועוד נשאר לי שארית שווה ל-90 מעלות. אנחנו כותבים את זה, מודולו, או מוד לפעמים, של 450 לפי 360, תלוי במי אני מחלק, שווה 90 מעלות. אז אם נרצה לכתוב בצורה מתמטית, לאלפא כלשהי שהיא גדולה מ-360 או קטנה מ-0, אנחנו יכולים להגדיר סינוס של האלפא המורחבת, שווה בעצם למה שאנחנו יודעים מתוך מעגל היחידה, לסינוס של השארית, מודולו זה שארית, של אותה זווית אלפא, אחרי שחילקנו אותה ב-360 מעלות. אז זה מה שכתוב פה בכתיב המסובך הזה. כלומר, על ידי זה שאנחנו, לכל זווית שגדולה מ-360, אומרים בואו נחסר 360 או בואו נחלק 360 ונראה כמה נשארנו בתור שארית, ואז נלך למעגל היחידה ונראה מה יוצא שם קורדינטת y, וזה יהיה הסינוס. אותו דבר דרך אגב עובד מתחת לאפס, לזוויות שליליות. אז אנחנו רואים שאותה צורה, כשאני מצייר פה צורה מסוימת, הפונקציה היא מחזורית, יש לה מחזור, המחזור שלה הוא 360 מעלות, ואחרי 360 מעלות היא חוזרת על עצמה. פה היא מתחילה לעלות ואחר כך מתחילה לרדת, בדיוק כמו שפה היא עלתה וירדה. עכשיו זאת פונקציית סינוס. בואו נראה על פונקציית קוסינוס. אני רואה פה שבאפס קוסינוס שווה ל-1, ב-90 קוסינוס שווה ל-0, ב-180 קוסינוס שווה ל-1, וב-270 הקוסינוס שווה ל-0. בואו נראה אם זה מתאים לנו למעגל היחידה. כשאלפא שווה 0, קוסינוס מוגדר כקורדינטת x, אז אם אני מותח קו באלפא שווה 0 עד לפה, ה-x שווה ל-1, אז הקוסינוס שווה ל-1. כלומר, אני יכול לכתוב כאן, קוסינוס של 0 מעלות שווה ל-1. עכשיו, למה שווה קוסינוס של 90 מעלות? ב-90 מעלות, ה-x הוא 0. כלומר, אם אני מסתכל על הנקודה הזאת, הנקודה הזאת, הערך שלה הוא 0 פסיק y, כי ה-x הוא 0. אז אנחנו רואים שקוסינוס של 90 מעלות שווה 0. באותו אופן, קוסינוס של 180 מעלות שווה למינוס 1, מינוס 1, וקוסינוס של 270 מעלות, הערך x ב-270 מעלות הוא גם שווה ל-0. אז אנחנו רואים שבין 0 ל-270 אנחנו מתלכדים פה עם הגרף, כלומר הגרף מראה בערכים האלו את הערכים הנכונים. אתם תצטרכו לסמוך עליי שמה שציירתי בין הערכים האלו זה גם הערכים הנכונים.
אפשר לצייר את זה עם מחשבון או עם אקסל, אני השתמשתי פה באקסל. עכשיו בוא נראה פה את הפונקציה האחרונה שהיא מייצגת את היחס בין y ל-x. טנגנס של 0 הוא 0, טנגנס של 90 מעלות, כי יש לי שם, מה יש לי ב-90 מעלות? איך אני מחשב טנגנס? y חלקי x, אז אני עושה y חלקי 0, זה בעצם אינסוף. ואנחנו רואים שכשאנחנו מתקרבים ל-90, למעשה y חלקי 0 זה לא מוגדר, אבל הגרף שואף, הנקודות האלו הם הגרף של הטנגנס. אני אקח את הצבע שחור, אני אנסה לעבור פה בין הנקודות. ואנחנו רואים שזה מתקדם ושואף ב-90 מעלות לאינסוף. מה קורה מעבר ל-90 מעלות לטנגנס? נגיד זווית כאן. ה-y הוא מאוד גדול, ה-x הוא שלילי, הוא קטן, אבל הוא שלילי. כלומר, בעצם פה אני שואף, כשהזווית היא אחרי 90 מעלות, אז אני בערך שלילי מאוד גדול. כי יש לי פה, נגיד, אני אקח את הנקודה הזאת, יש לי כאן y חלקי x מאוד מאוד קטן אבל שלילי, ופה y חלקי x עוד יותר קטן אבל שלילי. כלומר, אחרי שקפצתי ב-90 מעלות לפלוס אינסוף, אחרי 90 מעלות אני מתחיל את הגרף מחדש ממינוס אינסוף, ומתקרב חזרה ל-0. ב-180 מעלות, פה ה-y הוא 0, כלומר יש לי פה בעצם מינוס x פסיק 0, ה-y הוא בעצם 0, אז הטנגנס שהוא y חלקי x, גם הטנגנס הוא 0. אז אני רואה שב-180 מעלות אנחנו חוזרים פה ל-0. ושוב, ממשיך ב-270 מעלות, אני מגיע לפלוס אינסוף, מעבר ל-270 מעלות אני חוזר ממינוס אינסוף. דרך אגב, אנחנו יכולים לראות שהפונקציית הטנגנס חוזרת על עצמה כל 180 מעלות. הסינוס והקוסינוס יש להם מחזור של 360, ולטנגנס יש מחזור של 180 מעלות. עכשיו, אז זה בעצם ההגדרות של המורחבות של סינוס, קוסינוס וטנגנס לזוויות של מעבר ל-360, וגם אני פה מצייר ציור גרפי של של הפונקציות האלו. טוב, אני אעצור כאן. ובפעם הבאה נדבר על כל מיני ניתוחים של הגרפים האלו, מה עוד אנחנו יכולים ללמוד מהפונקציות האלו של הסינוס, הקוסינוס והטנגנס. להתראות.